שלום, בוקר טוב, אני שמח להיות פה. הוא מכיר את האולם הזה, תכף נדבר על זה. יאיר, ביש עתיד, איך אומרים, לפעמים אני מתבלבל ובמקום להגיד יש עתיד אני אומר יש לפיד. יש לפיד שמחליט, כמעט כמו אצל ליברמן. וזאת היא השאלה הכי נסטי. אז מכיוון שאתה זה שמחליט, אז לפני שנתחיל, אני רוצה כמה שאלות קצרות של למה. אז קודם כל, למה יש עתיד פרסה את המצע החשוב שלה, למרות שיש מפלגות שמצניעות אותו, המדיני, המשמעותי, דווקא במקום הכי נפיץ, כמו אריאל? מפני שזה בעיניי הדבר הערכי לעשות. המצע שלנו מדבר על העיקרון של שתי מדינות לשני עמים. הוא נוגע ישירות לחיים של אנשי אריאל, וצריך ללכת לאריאל ולדבר שם. כי זה מבחינה מוסרית מגיע להם להסתכל לי בעיניים. היה דבר מעניין, כשעמדתי באולם באריאל, ודיברתי את נאום מדיני שבו אני מדבר על גושי היישובים וכו'. אז זה אולי בערך בגודל הזה, בשורה האחרונה, הפגינו שכם אל שכם, מתנחלים מאיתמר, מהנוער הגבעות הכי קשה, וצעירי מרץ, ששניהם עמדו שם והפגינו נגדי. והסתכלתי על סוף העולם ואמרתי, מי שגם מרץ וגם מתנחלי איתמר מפגינים נגדו ביחד, קרוב לוודאי שהוא עושה משהו נכון. כי בגלל שאנחנו מפלגת מרכז, בגלל שאנחנו נגד קיצוניות, אבל היה משהו נכון בללכת לאריאל, להגיד, תקשיבו, הדיון לא צריך להתנהל מעל ראשכם. ואלה החבר'ה ממרץ הלכו להפגין באריאל. אתה הלכת להציג את עצמך, להזדהות עם אריאל. אני הלכתי להגיד, קודם כל אריאל בכל הסכם עתידי, בעניין הזה אני חושב שזה חוצה את המרכז ימין והמרכז שמאל, היא חלק ממדינת ישראל ותישאר חלק ממדינת ישראל. אין מפה שבה אריאל היא לא חלק ממדינת ישראל, אבל אנחנו צריכים גם להגיד את זה, וגם להגיד לאנשים במקומות אחרים, תקשיבו, אנחנו בדרך לתהליך כואב, והתהליך הזה נוגע לחייכם, ואני מאוד לא אוהב את זה שמתייחסים אליהם כאל סרח עודף במדינת ישראל. כמה שאתה לא מפאיניק, הלו העבודה היום או מפאי פעם, המערך איפשהו באמצע, עשו לא באריאל, מעבר למקומות שאתה היום נותן אותם לאבו מאזן שאתה לא מאמין לו, אבל הם אף פעם לא הלכו בריש גלי, הקימו יישוב ושתקו. כן, אני מאמין ביכולת ליצור דיאלוג עם אנשים על הדברים הכי כואבים, גם עם אנשים שלא מסכימים. לא, זה הדר הז'בוטינסקאי שנשאר בך איפשהו. הוא לא היה בי, אז הוא לא יכול להישאר בי. תראה, אני גדלתי בבית של המחנה הלאומי, אנשים נוטים לשכוח את זה, אבא שלי היה מינוי של בגין. אני לא יודע אם זה הדר, אני חושב שזה הדבר הישר לעשות. לעמוד זקוף מעבר לקו הירוק? לעמוד ולדבר גם עם אנשים שאנחנו לא מסכימים איתם. אנחנו לקחנו את החברה הישראלית וכל אחד מתבצר מאחורי החומה שלו, מאחורי הקבוצה שלו, מאחורי המגזר שלו, מאחורי הסקטור שלו, ואומר, אנחנו נגד האם. אנחנו נמצא אנשים, כל מי שלא דומה לי, אני נגדו ואני לא אוהב אותו ואני לוחם בו. אני חושב שזה לא נכון, אני חושב שזה מעכל אותנו באלף, מבפנים זה שורף את החברה הישראלית, ואנחנו צריכים להיות מסוגלים לדבר ביושר גם עם אנשים שאנחנו לא מסכימים. זה אנחנו לבין עצמנו, אבל אגב, למה אמרת, האם זה לא טעות מבחינת הקמפיין, להגיד, החודש אני לא מאמין לאבו מאזן? זאת אומרת, אם יאיר לפיד יהיה איזה דמות דומיננטית בפוליטיקה הישראלית, לא יהיה הידברות? אתה מראש לא מאמין? אני חושב שהפלסטינים מאמינים לנו. את המשא ומתן המדיני צריך לנהל על בסיס של אי אמון. וצריך לנהל אותו גם על בסיס הידיעה, ואני שוב, אני תומך בשתי מדינות לשני עמים. אני חושב שאין משחק אחר. לא תהיה לשתי מדינות אם אתה לא מאמין לזה שאתה צריך. לא, אתה צריך לכתוב הסכם של אי אמון, לא הסכם של אמון. הטעות הגדולה של השמאל לדורותיו, יש לו שתי טעויות. אחת שהוא תמיד מודיע מראש על מה הוא מוותר, וככה לא מנהלים משא ומתן במזרח התיכון. והטעות השנייה היא... ככה גם לא מוכרים אוטו. נכון, והטעות השנייה היא שהוא בסופו של דבר תמיד רוצה גם להתחבק בסוף. אנחנו לא מחפשים עם הפלסטינים, לא יהיה מזרח תיכון חדש, זה עצוב אבל לא יהיה, ולא יהיו נישואים. מה שאנחנו מחפשים זה להתגרש, אנחנו רוצים להיפטר מהפלסטינים, אנחנו מוכרחים לעשות את זה כי זה מסכן את הרוב היהודי של בארץ ישראל. אבא שלי לא בא הנה מהגטו בשביל לחיות במדינת כל אזרחיה, הוא בא לחיות בארץ של היהודים, ובשביל זה צריך להיפטר מהפלסטינים, אבל זה לא אמון ואהבה גדולה לא תהיה שם.
ובנות.